הידעתם? המרחק בין בית המשפט העליון לכנסת הוא 850 מטרים, 11 דקות הליכה ברגל, 4 דקות ברכב ו8 דקות באופניים או בשלג. את המרחק הזה לקח לי 23 שנים לעבור מסנגורית ועד, ולכם יש את הכוח לצמצם אותו בן רגע, באמצעות פתק אחד קטן ב-13 בינואר, רויטל סוויד 45. ממשלות נתניהו גרמו נזקים עצומים לחברה הישראלית, חברתית, כלכלית, מדינית, ביטחונית, ופגעו בזכויותינו הבסיסיות ביותר כאזרחים שמבקשים לחיות בחברה שוויונית וצודקת יותר. להתקיים בכבוד, לחיות בשלום, בלי גזענות, בלי אלימות, בלי הסתה. כדי שאוכל להיות חלק מהנבחרת המנצחת של מפלגת העבודה, חלק מהמהפך, אני זקוקה לעזרתכם. בדרך הקצרה, משם, בית משפט העליון, ועד לשם, הכנסת. אמנם אלו רק 850 מטרים, אבל המרחק הוא עצום. פתק אחד, 45, רויטל סוויד ב-13 בינואר. תודה.